שאלות חזרה לשיעור מספר 55. למדנו שיעור קצר, את אותה עין חטא בהסתכלות פנימית. שאלה ראשונה שאלנו, על מה לוחץ האור המקיף? וקשה לומר שלקבל את האור. היות והיה לו כבר כל האור באינסוף. ואם הייתה המטרה לקבל את האור, לא היה מסלקו. השאלה כבר נתנו מה לא לענות. מה התשובה? האור מקיף לוחץ שהנברא יתקן עוד כלים בעניינת להשפיע, הוא לא לוחץ שיקבל את האור, כי הנברא יצא למסע תיקון, ולא למסע של קבלת האור. נכון מאוד. המסע שלו הוא לתקן, לעשות, להפוך את חומר הגלם לכלים. אגב כך, למרות שזה לא נשאל, מה המכונה שלו בבית חרושת, שאיתה הוא יעשה את התיקון הזה? המכונה שלו זה... הבית חרושת זה הזיווג דעקה, המכונה שלו זה המסך, אני חושב שאיתו הוא לוקח את החומר גלם והופך אותו ל... לכלים של אהבה. מצוין. המסך הוא המכונה, שהתהליך שעושה המכונה הוא זיווג דעקה. ועל ידי זיווג דעקה הוא הופך את חומר הגלם ונותן לו צורה. ולכן המוצר נקרא על שם הצורה. לכן נקרא מוצר. למה? כי הוא נקרא על שם הצורה, הצורה החדשה שנתנו לחומר הגלם הזה. איזה צורה? שבה נועד להשפיע. האור מקיף לוחץ, יש עוד חומר גלם מתבור ולמטה שלא יתקן, שצריך לתקן גם אותו. אמר יפה אדיאל, יצא למסע. איזה מסע? מהצמצום יצא למסע. היה לו טוב בבית, לאן אתה נוסע? אדם יוצא למסע בעולם לחפש את עצמו, אז מה הוא מחפש? לחזור לבית של ההורים שלו כמו שהיה קודם? לא, הוא רוצה לחזור עם תובנות חדשות בחייו. אז דרך זה תחפש תובנות. ואל תלך עכשיו לטיול ותגיד, רגע, אני צריך את הכיסא כמו שהיה לי בבית. אתה לא מחפש את הכיסא שלך בבית, אתה הלך אותו כבר בבית. מה אתה מחפש? תובנות חדשות. אתה מחפש ראייה חדשה. ממקום, לא של אותו מקום נוחות שהיה לך, מקום נוחות גופנית. אתה מחפש משהו אחר. תגרת למה עזבת את הנוחות הזאת, אם את הנוחות אתה מחפש. אז המסע היה לתיקון הכלים, או לייצר כלים חדשים, לא כלים דיגולים. לא הסכמנו לכלים דיגולים. התובנה הזאת היא מהפכה בתפיסת האדם בעולמו. אני באתי פה לתקן, לא באתי לקבל את האור. לכן אין טעם, כמו באומות העולם, לחפש רק איך אני יכול לקבל את האור. לא לזה יצאנו, זה לא המסע. כמו שבן אדם הולך לטיול ורק מחפש איפה יש מזגן. לא, יצאתי לחפש מזגן, הייתי בחדר, הייתי עם מזגן. צריכים להבין מהו המסע של החיים שלנו. למה בכלל נולדנו? בשביל מה באנו לפה? אם נבין את הרעיון, גם צורת המחשבה והתפיסה והחקירה והדרישה שלנו מהחיים תהיה אחרת. שאלה שנייה, תשובה מאוד יפה, דיאל, תודה רבה. שאלה שנייה, מדוע צריך לעשות זיווג דעקה על ג' של ד'? הבדל בין הסתלקות האור להזדקחות הטבור. כתבתי פה שאחרי הביטוש, האור למעשה קודם מסתלק מכל הפרצוף, ורק אז בא זיווג על בחינה ג' של ד'. כי מצד האור הכל בא בבת אחת, או לחילופין מסתלק בבת אחת. מכיוון שהחוק של צמצום א' עדיין חל על הפרצוף, אז גם... סליחה, עוד פעם, מה האור? אמרתי כי מצד האור הכל בא בבת אחת, או מסתלק בבת אחת. אוקיי. ומכיוון שהחוק של צמצום א' עדיין חל על הפרצוף, אז גם על מצבי הביניים המתגלים בזמן הסתלקות האור, צריך לעשות זיווג דעקה, ולקבל על מנת להשפיע. אבל הטבור שבא מצד דבחן הגוף, כן מזדכך למדרגה הבאה הקרובה אליו,
היינו בחינה ג' שבדלת, ולא עד הראש בפעם אחת, על פי הכלל שכל הבא מלמטה בא לאט לאט על סדר המדרגה. מצוין. אז הסתלקות הדבור, לאט לאט, שבעצם זה לא הסתלקות, אלא שימו לב שקראנו לזה הזדקחות, וגם בשאלה, הזדקחות הדבור. המושגים של התאבות והזדקחות הם לא מושגים שלו, הם מושגים של כלי, של רצון, של גוף. המושגים של התפשטות והסתלקות הם מושגים של האור. ולכן התפשטות והסתלקות הם בבת אחת. הזדקחות והתאבות הם לאט לאט. כאשר הכלי משמש כמו אור, שהוא בא ממעלה למטה בבחינה א', אז זה קורה גם מצידו בבת אחת. זה לא בגלל שההתאבות היא בבת אחת, בגלל שאין בה עדיין התאבות. בגלל שאין התאבות בבחינה א', והטעמים זה כמו בחינה א', כי האור והכלי באים כאחד, אז אין את היחס המדרגי, כמו באינסוף, שכל הבחינות באו בבת אחת, כי זה בא מלמעלה. כי כל האינסוף שמקבל את כל האור זה כמו בחינה א', והאור והכלי באים כאחד, אז זה נראה כמו רק התפשטות. ולכן זה נקרא גם התפשטות א'. בחלק א' למדנו שיש בית התפשטויות ובית הסתלקויות. זה נקרא התפשטות א'. אוקיי, בסדר גמור. מישהו רוצה להוסיף על התשובה הזאת? מישהו כתב עוד משהו שרוצה להוסיף על עוד צורת הסתכלות? מי שלא על העניין? את העניין ש צריך לשמור על החוק של לקבל באמת להשפיע, ולכן כשעובר בדרך הסתלקות והאור עליון דרך הזדקחות, סליחה, והאור עליון תמיד אינו פוסק מלהעיר, אז לכן צריך גם לעשות זיווג על, על, על אותה בחינה. זאת אומרת, אי אפשר גם כשהחלטנו כבר להסתלק, כן. ואנחנו בדרך היציאה, אתה אומר, אז אם מקבלים ענה, מקבלים אותה, ועדיין צמצום א' שולט במדרגה, וצריך לעשות זיווג דקה. אז אתה מדגיש את זה יותר. כמדומני שיובל גם הזכיר את זה בתשובה, אבל אתה אומר שאתה מדגיש את זה יותר. אתה הזכרת את זה בתשובה, נכון? כן. אוקיי, בסדר. שאלה שלישית שאלנו, מדוע חסרה הבחינה ג' מכתר? והרי למדנו בספר היצירה 10 בלא 9, 10 בלא 11. כן? מי ענה? גיל לוי, בבקשה. בעת ההזדקחות מאבד המסך את היכולת שלו לייצר כלים בבחינה ד' ולכן מושך את האור בבחינה ג'. אז ב' וכך הלאה בהתאם לזה מאבד את הכלי הכתר ביחס לפרצוף גולגלתה בבחינה ג' ויש לו 10 בחינות משל עצמו. פשוט כלי יותר קטן ביחס לכלי גדול יותר של בחינה ד'. מצוין. אז אם אני ארכז את התשובה, קודם כל הדברים שכתבתם נכונים, רק אם אני ארכז את תורף התשובה, אז נאמר שגם שמה שאנחנו אומרים שחסר לו כתר זה רק ביחס למדרגה הקודמת, ביחס לעצמו יש לו 10 ספירות. וכתב את זה יפה גיל, הוא אומר, הוא כלי שלם. כלי שלם מצד עצמו. יש לו תחתית, יש לו קצה, יש לו דפנות, יש לו כל מה שצריך בכלי. הכלי יותר קטן. ביחס לקודם חסר לו. זה כמו שאנחנו נותנים דוגמה, ניתן את זה בפרצוף גלגלת הוואב. למשל, שאדם מגיע עד כתפו של חברו. הראש שלו בגובה הכתף של חברו. אז לא נאמר שאין לו ראש. נאמר שיש לו ראש. אבל ביחס, הוא קטן ממנו בראש. מה זה קטן ממנו בראש? הראש שלו מגיע רק את הכתף של חברו. אבל זה לא אומר שאין לו ראש. רק כל הגובה הקומה שלו הם באיברים יותר קטנים. מה ההבדל בין זמן פנימי לזמן חיצוני? ישראלם. הרב ישראלם.
זמן אינו מספר חידושי צורה. בזמן פנימי יש פחות שינוי צורה, לעומת הזמן החיצוני שצריך יותר שינוי צורה. אוקיי. עד לפה התשובה היא נכונה, היא לא מספיק מפרטת. מי עוד רוצה להוסיף בעניין? בבקשה טוב. זאת הייתה שאלה של כוכבית, אגב, לא חייב היה לענות על זה. זמן, אז מעבר למה שהרב ישראל אמר, זמן פנימי הוא בבת אחת, היות וכל הבא מצד העליון בא בבת אחת, אולם זמן חיצוני הוא בבחינת גילוי המתפרט על דרך המדרגה, שהוא נובע מסיבה פנימית שהייתה, שקיימת כבר מראש. זאת אומרת, אלא על דרך הגילוי, אדם כבר, אדם מגלה אותה על סדר המדרגה, לדוגמה. מדוע אתה אומר שזה בבת אחת מבחינה פנימית? אין מדרגות מבחינה פנימית? מבחינה פנימית יש אולי שינוי צורה, אבל שינוי צורה כשהוא בא בבחינה פנימית, הוא בא כסיבה כבר. זאת אומרת, והאדם... זה לא נכון. אוקיי. צריך להבדיל. יש אין זמן, יש זמן פנימי וזמן חיצוני. אתה מתייחס לזמן הפנימי כאין זמן. הוא לא כך למד. זאת אומרת, כאילו, זה זמן רוחני שפשוט... הוא יותר מהיר. כן. הוא יותר מהיר, הוא פחות מורגש. מה שהיה חסר לי בתשובה של ישראל, זה עניין הרגש התחתון. ההרגש הוא יותר גדול מצד הזמן החיצוני, למרות שהוא יותר... יש לו יותר מספר חידושי צורה. לכאורה אתה צריך יותר זמן כדי לחוש את אותו דבר שאתה יכול לחוש בפחות זמן. אבל זה תלוי כמה אתה, הכלים שלך זקים. כשיש לך כלים זקים במעט מילים, במעט תנועות, במעט שינויים, אתה תופס הרבה. לעומת פעולות, זמן חיצוני, אתה זז יותר מהר לכאורה, אבל אתה רק עושה יותר תנועות, אתה לא מתקדם יותר מהר. זה כמו להתקדם בדילוגים גדולים, בזמן הרוחני לעומת דילוגים קטנים, ואז הרגש הזמן הוא הרגש של יותר מהר, עובר יותר זמן לכאורה. כשפה אתה בן 70, בזמן הרוחני אתה יכול להיות בן 7. ואתה עושה, מקבל יותר אור בזמן הרוחני. אתה משיג יותר בזמן הרוחני בשבע שנים מאשר ב-70 שנה של הזמן הגשמי, כשפה אני כבר בן 70. כן, אבל אתה בזמן הגשמי בן 70. בזמן הרוחני יכול להיות שאתה בן שנה. כי לא זזת כמעט. זזת הרבה, נעת הרבה, אבל לא באמת זזת. עד כאן שיעורי בית, נעבור לשיעור. בחלק ב' שהוא מספר 56 באות עין ת'.